על הטיפול החדשני יספר לנו פרופסור רון אילן, רופא ראשי במערך האונקולוגי במרכז הרפואי תל אביב. אז בואו נתחיל, מהו סרטן המעי הגס? סרטן המעי הגס הוא סרטן למעשה, אחד הגידולים השכיחים, הגידול מספר 4 בשכיחותו מבין הגידולים הסרטניים והגורם מספר 2 לתמותה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על גידול שכיח למדי, שמתחיל במעי הגס ובשלב מסוים מתפתח במעי הגס, שולח גורות לאזור, לבלוטות הלימפה, ובשלבים מאוחרים יותר למעשה מתפתח ושולח גורות מרוחקות לכבד, לריאות ולאיברים אחרים. איך המחלה באה לידי ביטוי? איך האדם יודע שיש לו סרטן המעי הגס? מה התלונות שהוא יציג לפני הרופא? המטרה היא שהאדם לא יגיע לשלב הזה. שהאדם לא יגיע עם תלונות, וזה למעשה אולי המסר העיקרי שהייתי רוצה להעביר פה. המטרה העיקרית שהיינו רוצים זה שאנשים יעשו פשוט בדיקות מניעתיות. וכשאתה שואל מהי בדיקה מניעתית, אז זו הבדיקה הראשונה והפשוטה ביותר, זה דם סמוי בצואה. היום בהליכי פיתוח, ואני מניח שדי בקרוב יהיה בשוק, אפילו בדיקת דם שתהיה אמינה יותר מהדם סמוי בצואה, וכמובן הרולס רויס של הבדיקות זוהי הקולונוסקופיה. ואז ניתן לגלות בשלבים מאוד מוקדמים. וכשאנחנו מדברים בשלבים מוקדמים, ותכף אני אחזור לנושא הגרורתי, אנחנו מדברים שבמידה ומגלים בשלבים מוקדמים, אנחנו יכולים, האנשים האלו, אחרי ניתוח או טיפול תואם, יכולים ב-90-95%, קרוב ל-100%, להיות אנשים בריאים לחלוטין. בריאים לחלוטין. בריאים לחלוטין. להגיע לנקודת, אחרי ניתוח והתערבות כירורגית, לחזור לנקודת האפס עם סיכון כאילו לא חלו מעולם. האם אפשר להגיד שהגידול מתחיל כגידול שפיר במעי הגס ומשתנה לגידול ממאיר וההתפתחות שלו היא איטית? כלומר, אם נעשה בדיקות מעקב ברצף מסוים שהרופא יגיד לנו תמיד או לרוב נוכל למנוע את המחלה מלהתפתח ולהפוך לסרטנית וגרורתית? אז יש ויש. יש מצבים שבו באמת גידול שפיר כמו פוליפים או צורה כזו או אחרת שנקראת אדנומה יכולה ועוברת שינוי לשינוי ממאיר, ולכן באמת אם נעשה את המעקב בשלב מוקדם ונזהה אותה, זאת אומרת נעשה את המעקב ונזהה את המחלה, נוציא אותה בקריטה מקומית, למעשה אנחנו נוכל לבוא ולמנוע את ההתפתחות הממאירה. אבל לא, גם ישנם מקרים כאלו שההתפתחות היא מלכתחילה התפתחות ממאירה, אבל גם היא. שלב 1 או שלב מוקדם הוא כמובן לא שלב 4, כמו הסרטן הגרורתי שכבר שלח והתפשט לאיברים מרוחקים. אנחנו עוד מעט 2011. מילה אחת על הטיפולים הישנים, ונתחיל לדבר על הטיפולים החדשים, על ההבטחה שקיימת לסרטן גרורתי. אוקיי, אז למעשה ההבדל הגדול שקרה הוא שעד היום טיפלנו במחלה. כשהיה אדם מגיע עם כותרת גידול סרטני של המעי הגס, הגרורתי, טיפלנו במחלה הזאת. היום אנחנו מטפלים בחולה. והשינוי הזה הוא שינוי מאוד משמעותי. זאת אומרת שיכולים להופיע שני אנשים עם אותה מחלה באותו שלב, ולמעשה הטיפול בהם יהיה טיפול שונה. ולמה? כי הביולוגיה שונה. וכאן נכנסנו, וזה הנושא, וזוהי החדשנות, או אולי המהפכה שאני מציג ברגע זה בסרטן המעי הגס, אבל היא קיימת גם בגידולים אחרים, ותכף אני אמחיש את זה בשקופיות, שלמעשה אומרת דבר כזה. אם קיימים, מבחינה ביולוגית, אני מזהה את הסיבה להתפתחות הגידול הסרטני, ואני אטפל באופן ספציפי באותו גורם שגרם וממנו התפתח הגידול הסרטני, הרי למעשה אני אוכל למגר אותו באחוזים גבוהים. עד היום, ברגע זה, הטיפולים שלנו הם עדיין טיפולים משולבים ביותרפיים או ביולוגיים, מה שאני קורא, עם טיפולים כימותרפיים, ולכן אנחנו קוראים לזה ביוכימותרפיה, שתכף אני אבהיר את זה בצורה ברורה יותר, ועל ידי כך שאנחנו נותנים את הטיפולים האלו, אנחנו לכל אדם יכולים לבוא ולעשות מה שנקרא טיפול ספציפי, או לעשות מה שאנחנו קוראים לזה פרסונליזציה, התאמה של הטיפול. אישית, בדיוק. אנחנו תופרים את הטיפול לאדם הספציפי עם המחלה המדוברת. וזה כאן השינוי המאוד משמעותי, ולכן אחוזי התגובה הם טובים, ולדבר הזה יש ביטוי גם בהערכת תוחלת חיים וכל מה שמשתמע מזה. אז איך באמת עושים את זה? אז איך זה נעשה? אז נתחיל עם הסיפור. האמת היא הסיפור מתחיל, והמהפכה התחילה דווקא במדינת ישראל, במכון ויצמן. כאשר גילו שעל התאים ישנם, כפי שפה רואים בצורה יפה, 4 חלבונים. שכל אחד ואחד מהחלבונים האלו מתייחס למעשה לקבוצת גידולים שונה.
אנחנו היום בשיחה שלנו מתייחסים למספר, מה שכתוב פה באנגלית EGFR השמאלי ביותר, שהוא זה שאליו אנחנו מכוונים את הטיפולים הביולוגיים בסרטן המעי הגס. רק נגיד שהפס הכתום זה הקרום של התא, נכון, והחלק התחתון זה התא עצמו, בתוך התא, והחלק העליון זה אותו רצפטור, אותו חלבון שבולט החוצה. שמחוץ לתא, נכון. אנחנו שוב, אז כל ארבעת החלבונים האלו שנמצאים מחוץ לתא וחודרים לתוכו, למעשה מבטאים ומפעילים גידולים שונים. חשוב לומר דבר אחד, החלבונים האלו בחיים הרגילים והנורמליים שלנו, האוכלוסייה הבריאה, עובדים ועושים את הפעולות הכי חשובות. גורמים להכפלת התא, לגדילת התא, לאנרגיה וכו'. אצל חולי הסרטן משהו ישתבש. ואנחנו רוצים לזהות איפה השיבוש, לפגוע בשיבוש הזה ולמנוע למעשה את התקדמות המחלה ולהרוס את המחלה. איך אנחנו גורמים לשיבוש הזה? אז הנה, אז אנחנו פה, מה שאנחנו עושים הוא שלמעשה אותם חלבונים שהראיתי בשקופית הקודמת אוהבים לעבוד בזוגות. ולמעשה אם אני אצליח ועשה הפרדה של הזוגות, על ידי כך אני אעצור את התהליך הזה של ההתחלקות הבלתי מבוקרת. מה זה הרי סרטן? סרטן זה התחלקות בלתי מבוקרת של התא, שגדל בצורה מטורפת. אין משהו שמבסט אותו, הוא גדל וגדל וגדל וגדל. אם אני אבוא ואכניס איזשהו טריז, איזשהו משהו בחיבור הזה, שהוא זה שמפעיל את זה, על ידי כך למעשה אני אמנע את החלוקה הבלתי מבוקרת. ועל ידי כך גם אני אעצור את הגדילה החדשה, ואני אצור מצב שבו מה שכבר נוצר, הרי בסופו של דבר ימות ויערץ לכוחות עצמו. אז מה שקורה זה, וכאן זה מנגנון התרופות הביולוגיות. התרופות הביולוגיות למעשה פועלות בכל מיני רמות. כמו שרואים פה את המבנה הירוק הזה, ה-V הירוק הזה, ה-Y הירוק ההפוך, הוא למעשה עושה הפרדה ומפרק את זה. או כמו שאנחנו רואים במקומות אחרים, אנחנו רואים כאילו נכנסת איזו תרופה ועושה כמו מפתח ונועלת את התהליך של כל מיני פעולות שתכף אנחנו נראה, שגורמות לתא לבוא ולשכפל את עצמו ולעשות את כל פעולות. הוואי הירוק הזה, מה הוא? הוא התרופה? הוא התרופה. למעשה מה שאנחנו ומה רואים... הוא חלבון? התרופה, כן, זה נוגדן, זה חלבון, זה נוגדן. כלומר, אם זה נוגדן, אז הוא ספציפי יתחבר עם מה שאני מחבר אותו, עם האנטיגן שלו. זה בדיוק, זה כמו מנעול ומפתח. זאת אומרת, המפתח, שאנחנו מביאים את המפתח הספציפי, למנעול הזה, וברגע הזה עוצרים את התהליך הזה של הגדילה הבלתי מבוקרת של הגידול הסרטני. ואז המשך בבקשה. יש לנו עוד תמונה אחת. עוד תמונה אחת, כן. כן. זהו, ומה שאנחנו פה רואים, הנה זוהי התרופה הביולוגית שמרחיקה את הגורם שלמעשה עושה את הפעולה הבלתי מבוקרת, ועל ידי כך אנחנו עוצרים את התרבות התאים, אנחנו עוצרים את הגדילה ואת התחלקות התאים, אנחנו מונעים יצירת כלי דם חדשים שמזינים את הגידול. נכון, וכמובן את שליחת הגרורות. מה עם תופעות הלוואי של הטיפול הזה? התרופות, מאחר וזה חומר ביולוגי, בניגוד לחומרים כימותרפיים, התגובות שלו הן בעיקר תגובות אלרגניות. כאשר להפך, לפעמים התמונה הקלאסית היא, שאנחנו רואים את התגובה, אז אנחנו רואים איזושהי פריחה בעור. פריחה בעור סימן שהחולה למעשה מגיב ומשיג את התגובה. ועכשיו כאן עוד מילה אחת לגבי בנושא הזה. אם עד השלב, כאשר סרטן המעי הגס הגרורתי, שלח גרורות לכבד, והצלחנו למעשה רק ל-15% מהחולים להביא אותם לכדי נתיחות ולהעלים להם את המחלה, בעזרת השילוב של הטיפולים האלו, כמו שפה, אם תסתכלו, כמו שרואים פה מצד שמאל, רואים פה את הנקודות השחורות. כל הנקודות השחורות בגוש הגדול שהוא הכבד שנמצא בצד שמאל למעלה ולמטה, זה אלה גרורות. נכון, שהיו לפני תחילת הטיפולים. כן. בעזרת הטיפולים אנחנו רואים שכמות הגרורות קטנה בצורה דרמטית. וגם הגודל שלהם מצטמצם. ועל ידי כך אנחנו מצליחים להביא יותר ויותר חולים לכדי נתיחות והעלמת המחלה. זאת אומרת, אם 15% היה לפני השלב הזה של דור הטיפולים הביולוגיים, היום כבר אנחנו מצליחים להביא את זה לכדי 40-50%, יותר מאשר כפול, וכמעט למעשה פי 3. הטיפול הזה נמצא בסל... הטיפול הזה נמצא בסל הבריאות,
הוא ניתן, ובהחלט החולים, בשלב שהם מגיעים עם המחלה הזאת, יכולים לבוא ולקבל את זה כחלק מהטיפולים המקובלים. עכשיו, הדבר הזה בא לידי ביטוי גם בהערכת תוחלת החיים, זה צריך לזכור. לפני 10 שנים, למעשה, תוחלת החיים בזכות הטיפולים האלה הוכפלה תוך 10 שנים. למעשה היום כבר מעל רבע מהחולים עם הגידול הגרורתי לכבד. עוד פעם, גידול שכבר שלח גרורות, בשלב האחרון שלו. האחרון, המתקדם יותר, הקשה ביותר, כאשר הם, במידה והם מתאימים, וכאן חשוב, אני שוב אומר את זה, כי זה מפתח לא מתאים לכולם. ואנחנו פה בודקים את זה, חייב להיות איזשהו גן מסוים, שאנחנו בודקים אותו, נקרא קיירס, לא על את הנתונים. למעשה, אם הוא קיים, והוא קיים אצל 60% מהאנשים, אנחנו יכולים לבוא ולהביא את האנשים האלו לכדי נתיחות והיעלמות המחלה. ועכשיו עוד מילה קטנה, ואני באמת רוצה. למעשה, אני, בטיפול שציינתי מקודם, אני דיברתי על הרולס-רויס, על הדבר המתקדם ביותר מבחינת הטיפולים הביולוגיים. אבל יש גם טיפולים ביולוגיים שלא, הם עדיין, הם קידמו אותנו, מהלך מאוד מאוד משמעותי, אבל הם לא צריכים להיות כל כך ספציפיים. אני הבאתי פה דוגמה נוספת של טיפול ביולוגי, שבחיים הנורמליים הם למעשה גורמים לגדילה של העובר. הם עוזרים לנו כשאנחנו נפצעים חלילה, לבוא ולרפא את הפצע בצורה מהירה יותר. אבל כאשר הדבר הזה בלתי מבוקר, בבקשה בשקופית הבאה, אני בזה תכף מסיים, השקופית הבאה, כאשר בצורה, זה בלתי מבוקר, זה גורם לצמיחת כלי דם מטורפת שמזינה את הגידול וגורמת לו לגדילה מאוד מהירה ולתמיכה. הטיפול הביולוגי שאנחנו מדברים, וזה סוג נוסף של טיפול ביולוגי, למעשה עושה הרס, עוד שקופית אחת וזו האחרונה, למעשה גורם שאת הגידול, שהיה גידול גדול ומוזן על ידי המון מזון ותמיכה בגידול, נהרסים כלי הדם שנוצרים בו, ולמעשה הוא מצטמק ונעשה קטן יותר, ואיתו גם המחלה נעשית קטנה. זו מהפכה לכל דבר. ככל שאנחנו פוגעים בכלי הדם שהם קצת שונים, שהם כלי הדם שמזינים את הגידול, אין כלי דם לגידול, הוא נחנק במרכאות. בדיוק. תודה רבה לפרופסור רון אילן, וכעת אנחנו נעבור לנושא הבא. כמות הנוזל העוטף את המוח שלנו ומבודד אותו מהעצמות המקיפות אותו, מאוזנת בדרך כלל, הודות לניקוז הנוזלים לתוך כלי הדם. מה קורה כשיש הצטברות של נוזלים בגולגולת? מה הם הגורמים לכך? ומה הם הדרכים לטיפול? נשמע מדוקטור זאב פלדמן, מנהל היחידה לנוירוכירורגית ילדים במרכז הרפואי שיבא. אז בואו נתחיל, איך נוצרים הנוזלים בתוך המוח או בתוך הגולגולת, דוקטור פלדמן? אם נוכל לראות את השיקופית